שלום לכולם, בהרצאה הזאת אנחנו נלמד על ראוטינג ונעשה כך שלחיצות על תפריט העליון יטעינו את המודול הנכון ולא כמו שזה עכשיו שכל המודולים טעונים ביחד בו זמנית, אנחנו נטעין כל פעם את המודול שצריך לפי הקליקים בתפריט העליון וזה נקרא ראוטינג. למעשה אנחנו נעבור בין שלושת העמודים שיהיו לנו באתר. חשוב להדגיש שזה כאילו עמודיים אבל בפועל אנחנו נשארים תמיד על העמוד הראשון שהגיע לאינדקס html, ואתם יכולים לראות שאנחנו תמיד תמיד בתוך האינדקס, וכל מה שקורה קורה בתוך תגיד uproot. אבל יש פה אשליה ואפקט של ניתוב בין הדפים, וגם הכתובת url שתהיה פה אפשר יהיה לשלוח לחבר והוא ישר ייכנס לעמוד הנכון. אז בואו נתחיל לדבר על ראוטינג ועל נושא של עמודים, זה דרך אגב גם היה באנגולר אחד, פשוט הכל השתנה מאז. כדי להשתמש בראוטינג אנחנו צריכים לעשות אימפורט לסרוויס של ראוטינג, אבל אני רואה פה שיש לנו מודול מוכן שעשו עבורנו מתכנתים של אנגולר CLI, נכון התחלנו עם אנגולר CLI, שהתקנו בהתחלה והם עשו פה מודול שמטפל רק בנושא של ראוטינג ואנחנו מייבאים אותו לתוך המודול שלנו. בתוך המודול שלנו יש לנו את כל הקומפוננטות האלו שבנינו חדשות, אודותינו, רשימת מוצרים, תפריט עליון והקומפוננטה הראשית שמעלה את כל האפליקציה, ופה זה כתוב. כל זה נמצא בתוך המודול שלנו, זה המודול שמובנה באנגולר, בראוזר מודול, ויש פה אפ ראוטינג מודול. ואם אנחנו נסתכל באפ מודול, אנחנו נראה שיש בו את כל הנושא של ניתוב. הם עשו לזה כמו מיני תוכנה קטנה. כשאני אומר מודול, מבחינתי זה כמו תוכנה קטנה באנגולר. ואנחנו יכולים לראות פה שהם כבר מייבאים את ה-NG מודול כדי לבנות את המודול. זה האימפורט שלהם מתוך האנגולר המקורי. זה המשתנה שבו נכתוב את כל הניתובים שלנו עוד דקה, זה בעצם משתנה עזר, ואנחנו יכולים לראות שהמשתנה עזר הזה נכנס כאן, זה המשתנה הזה נכנס כאן, ולמעשה אנחנו נרשמים בתוך המודול הזה, ואחרי זה עושים לו אקספורט, כדי שאחרים יוכלו להשתמש בזה. האקספורט הזה זה בדיוק הראוטר מודול שאנחנו מייבאים אותו כאן למעלה. בואו נתחיל לכתוב את הניתובים שלנו. ואנחנו כותבים אותם כאן ב -path. הניתוב הראשון שלנו יהיה path, פסיק נוריד את ה-children הזה, children זה תת-ניתוב, אנחנו כרגע לא נעשה אותו, אולי בהמשך. זה אומר כשמבקשים את דף הבית, בלי משהו מיוחד, אנחנו עושים redirect to, ומעבירים אותו לדף אחר לגמרי, שנקרא לו products. ואנחנו צריכים לציין, בגלל שזה ריק וזה יכול להתאים לכמה דברים, אנחנו צריכים לציין פה שpath match full, זה אומר התאמה מלאה ולא התאמה חלקית. עשינו את הניתוב הראשון שלנו, שמעביר את דף הבית לרשימת המוצרים. הניתוב השני שלנו יהיה הפרודקט הזה שבנינו. כשמישהו מבקש פרודקט, אנחנו נעביר אותו לקומפוננטה. ואין לנו את הקומפוננטה הזאת כי אנחנו בתוך מודול אחר, זה החיסרון לעבור במודול אחר. בואו נלך לייבא את הקומפוננטה הזאת, אחרת לא נוכל להשתמש בה. אז אני מייבא בעצם את ה-Product List, ואני אומר כשמישהו מבקש product, תעביר אותו לקומפוננטה Product List. בואו נמשיך, כשמישהו יבקש דף about us, נעביר אותו לקומפוננטה about us. וכשמישהו יבקש חדשות, News, נעביר אותו לקומפוננטה של חדשות. עכשיו נעשה כמה דברים מעניינים. כשמישהו יבקש משהו שהוא לא קיים אצלי, איך מסמנים משהו שהוא לא קיים? שני כוכביות. נעשה לו redirect ל-products, לרשימת המוצרים. arrow 404, page not found. בואו נבדוק האם זה עובד. קודם כל שימו לב שזה עובר כבר לבד, ישר לעמוד של פרודקטס, ואם אני אעשה פה AAA, תראו שזה חוזר לעמוד של פרודקטס, ואם אני אעשה פה עוד פעם AAA, זה כל פעם חוזר לי לעמוד של פרודקטס. למה? כי אם אני מבקש משהו שלא קיים. אז הניתובים האלו כן עובדים, לשם בדיקה, בואו נעביר אותו ל about us, ברגע שאני מעביר אותו ל about us, ומוחק פה, תראו, נהיה עמוד של about us. עכשיו נשאר לי, בתפריט העליון לרשום את הכישורים הנכונים. אז אנחנו מתחילים לטפל בנושא של תפריט עליון עכשיו. כדי להשתמש בראוטינג הזה, אנחנו צריכים בעצם לראות אותו בתוך הקובץ של תפריט עליון. ולכן אני צריך אינג'קשן, להגיד לאנגולר שיזריק לי את האובייקט ההוא לתוך הקובץ JavaScript הזה, לקובץ TypeScript הזה. ואני אוכל להשתמש בו. לשם כך אנחנו צריכים קונסטרקטור, כי ככה בעולם של אנגולר מזריקים אובייקט קיים מתוך סרוויס חיצוני. דבר ראשון אני צריך לייבא מתוך אנגולר ראוטר את הפונקציות שמטפלות בראוטינג. יש פה הרבה פונקציות, אני מייבא את הפונקציה הבסיסית כרגע, ועכשיו אני צריך שהוא יזריק לי. אז אני משתמש בקונסטרקטור, קונסטרקטור הזה שייך לעולם של JavaScript רגיל, הקונסטרקטור עצמו הולך להיות ריק, הוא לא באמת מעניין אותי הקונסטרקטור הזה, מה שמעניין אותי זה פה בסוגריים לתת לו משתנה, שיהיה פרייבט או פאבליק. אני אקרא לו כ"ת תחתון ראוטר, והוא יהיה בעצם הראוטר הזה. מה שקורה שאנגולר רואה את הדבר הזה, ומזריקה לי לפה, מעבירה לי בסוגריים של הפונקציה, את הסרוויס שיש לו במודול, את האובייקט שיש לו במודול הראשי. וככה הקוד שלי מקבל לא סתם אובייקט ריק שאני יכול לעשות לו new, אלא את מה שמאותחל במודול הראשי. עכשיו אני יכול לעשות כל מיני ניתובים עם זה, אבל אנחנו כרגע לא הולכים לכתוב קוד ופונקציה משלנו שתעשה לנו ראוטינג, אנחנו נעשה את זה בתוך html כלינקים. ובמקום hrf, כזה אנחנו בעצם נשתמש ביכולות של אנגולר. אז במקום hrf אנחנו כותבים פה מאפיין של אנגולר שנקרא router link, לאן הוא יפנה אותו אנחנו נגיד לו שיפנה לפרודקטס. זה צריך להיות מערך ובתוך המערך אנחנו אומרים לאן להפנות אותו לפרודקטס. יכלנו לשים פה בתוך המערך הזה